שלום לך, דוקטור עודד סושארט מהבית היהודי. שלום רב. קודם כל תודה רבה שבאת למעל שלנו, כאן בגן הורדים, מול משכן הכנסת, אתה יודע לאיפה באת. בשמחה. אנחנו נמצאים כאן במסגרת התארגנות הורים שווים. כמו שראינו לנו כאן, אנחנו נלחמים ונאבקים למען הורות שוויונית לאחר הגירושים. המטרה שלנו כאן, שלוש המטרות שלנו, הם ביטול חזקת הגיל הרך, חישוב הוגן של מזונות בעת הגירושין ויישום התיקון בנושא תלונות שווא. קודם כל, שאלה ראשונה. אתה מהבית היהודי. השרה איילת שקד מהבית היהודי. עומדים כרגע על השולחן המלצות של ועדת שניט וועדת שיפמן. למה לא מיישמים אותם? תן לו את המיקרופון שלך. לא, תן לו את המיקרופון שלך, כן. ראשית, אני רוצה לברך את כל יושבי המעל. אני חושב שהמאבק הזה להורות שוויונית אחרי הגירושים זה מאבק חשוב מאוד, ואני תומך בו בשתי ידיים. לגבי השרה איילת שקד, אני חושב שגם לה מגיע מכאן ברכות. כולכם שמעתם שאת תקנה 2.5 שכבר 9 שרי משפטים לפניה היו מאז שתוקנה התקנה הזאת, או שפחדו או שלא רצו, התייחסו לזה כאיזה תפוח אדמה לוהט שהעבירו מיד ליד. וכל הכבוד לשרה איילת שקד שביטלה את התקנה, כי באמת אין צדק בזה שהאדם שעושה עבירה, כן, להגיש תלונת שקר זה עבירה, יהיה מחוסן מהעמדה לדין. והנושא הזה היום, לפחות ההנחיה בוטלה, ואכן מה שנשאר זה ליישם אותה, שהפרקליטות אכן יישמו את זה, כי זה חשוב לשני דברים. זה חשוב גם לטובת אותם נילוני שווא, אותם אנשים שחייהם נהרסו בגלל תלונה שאין בה ממש, וזה חשוב גם לאותם נשים שנמצאות במצוקה אמיתית, והמשטרה לא תמיד מתייחסת לזה ברצינות, כי בגלל שיש הרבה תלונות שווא אז כבר לא יודעים מתי זה מצוקה אמיתית ומתי זה דברים שאין בהם ממש. אז מהבחינה הזאת ביטול ההנחיה 2.5 זה דבר חשוב ומבורך, ובאמת כל הכבוד לשרה איילת שקד שעשתה את זה. ויש עוד 2 נושאים שהעלית, נושא המשמורת, ועדת שניט מה שנקרא, ונושא המזונות או חלוקת הנטל הכלכלי, ועדת שיפמן. שוב 2 ועדות שישבו על המדוכה במשך זמן רב והגיעו להמלצות לקדם שוויון בנושא הזה, לבטל את חזקת הגיל הרך. אני חושב שזה המלצות ראויות. אין מקום בימינו לחוק שמפלה אנשים מסוימים רק בגלל המגדר שלהם. אם פעם היו דברים כאלה אז רובם בוטלו, גם חזקת הגיל הרך בהרבה מקומות בעולם שהייתה בוטלה, ואין שום סיבה שזה ימשיך להיות כאן. וגם לגבי חלוקת הנטל הכלכלי, בסופו של דבר חלוקת הנטל צריכה להיות מבוססת על 2 דברים עיקריים. אחת זה כמה מרוויח כל אחד, והדבר השני זה חלוקת הזמנים, זמני השהות, שהבסיס כמובן צריך להיות שווה, אבל כל דבר צריך להיות לגופו. כעיקרון, אם ניקח מצב שהאבא והאמא מרוויחים אותו דבר וחלוקת הזמנים היא חצי-חצי, אז במצב כזה, ברגע שצד אחד מעביר עוד כסף לצד השני, נעשה פה עוול, כי אז הילדים נמצאים בבית אחד יותר עשיר ובבית אחד יותר עני, וזה לרעת הילדים, ואת זה צריך לשנות. זה בעצם מה שאמרה ועדת שיפמן. עכשיו, אני יודע שיש דיבורים על זה שנשים מרוויחות פחות מגברים, ולכן צריך קודם לטפל בזה, אבל זה לא קשור. אם במשפחה מסוימת האמא מרוויחה פחות מהאבא, ונאמר שוב זמני השהות שווים, אז כן, האבא צריך לשלם. והפוך, אם האבא הוא זה שמרוויח פחות מהאמא, והזמנים שווים, אז האמא צריכה לשלם לאבא. שוב, כל זה מופיע בוועדת שיפמן. ושוב, אני מאוד בעד קידום מעמד האישה. אני חושב שאכן יש בעיה של פערי שכר, ואכן צריך לטפל בזה ולדאוג לשוויון גם בתחום הזה.
אבל אין שום קשר בין הדאגה הזאת שצריך לעשות אותה, זה חשוב, חשוב מאוד אפילו, לבין זה שבכל מקרה ספציפי, נושא החלוקה הכספית בין האבא והאמא במקרה הספציפי הזה, צריך להיות בהתאם להכנסות הספציפיות של אותה משפחה, וכמובן לחלוקת זמני השירות, כי אם ילד נמצא יותר זמן אצל אחד ההורים, מטבע הדברים יש לו הוצאות ישירות על אותם ילדים, ואז כמובן צריך לבוא לידי ביטוי בסכום שהוא מעביר להורי השני. אני אחזור על שאלה שהעלינו בפני חברי כנסת אחרים בנושא השוויון. אני גם מתייחס לביטול תקנה 2.5 כמו שאמרת. לתקנה 2.5 יש נגזרת משטרתית, תקנה 33226, תקנה שאומרת בזו הלשון, ואני מצטט דברים בשם אומרם, אין להעמיד לדין אישה בהליך גירושין שמסרה תלונת כזב נגד בעלה או חזרה בה מהודעתה במשטרה. מדובר על פרשנות גרידא, פרשנות אמיתית לתקנה שאין קשר בין הפרשנות לבין התקנה עצמה. התקנה מדברת על אלימות, מדברת על מין, על עבירות מין. הפרשנות לקחה את כל העבירות, את כל התלונות, וקיבצה אותם לתוך תקנה אחת, לדעתי תקנה מטופשת ומפלה, ואמרה, קחו כלי, אתם בתור נשים, או לצורך העניין יש גם מקרים של גברים, דרך אגב הקבוצה שלנו כאן, אני אשתמש במונח מאוד מאוד בוטה. אנחנו לא חבורה של בבונים כמו שציירו אותנו באחת מההזדמנויות בהתארגנות אחרת. אנחנו מייצגים את החברה הישראלית. יש כאן דוקטורנטים, יש כאן רופאים, יש כאן משפטנים, יש כאן אנשי תעשייה והייטק, יש כאן טבחים ויש כאן מדריכי טיולים, יש כאן אנשי תעשייה וניהול ועובדי כפיים. אנחנו החברה הישראלית. אנחנו לא חבורה שנחתנו מאיזה כוכב. לא ייתכן שתוגש תלונה ומשטרת ישראל תתחמק, פשוט ככה, תתחמק מהטיפול האמיתי והנכון בתלונה הזאת. לא מוקצים מספיק משאבים לטיפול בתלונות האלה. התלונות האלה נסגרות ונחתמות כלאחר יד בחוסר אחריות משווע, שקצין לוקח וחותם בבת אחת, חוסר הוכחות, חוסר עניין לציבור וכו'. אלה הדברים שצריכים להשתנות. תקנה 2.5 בוטלה, ואנחנו מברכים את השרה שקד על התיקון הזה. עכשיו צריכים לרדת הרזולוציות היותר נמוכות, היותר קטנות, את התיקונים הקטנים. ראוי גם להוסיף שאותם מעצרי שווא מובילים בחלק מהמקרים גם למעשה אובדנות של אבות שיוצאים מבתי הכלא לאחר שנכלאו לשווא, וזה גורם להם לטריגר לאובדנות. כן, קראתי את הדוח של המרכז לאובדנות, ונתונים שם פשוט מדהימים. מסתבר שאובדנות בקרב אבות גרושים זה אחד הגורמים למקרה המוות החמורים ביותר, יותר מהרבה דברים אחרים. ובהחלט עצוב שיש לצערנו אנשים שהמאבק הזה קשה להם והם מתייאשים. אני קורא מפה לכולם, חבר'ה, לא להתייאש. יש, הנה, כמו ששינינו את תקנה 2.5, אנחנו נצליח, אני מקווה מאוד, בעבודה משותפת וחזקה, ושוב, כל הכבוד לאנשי המעל הזה שלא מוותרים והקימו פה את המעל ונלחמים על הדברים החשובים, כי בסופו של דבר זה גם פיקוח נפש, כמו שאנחנו אומרים. וכמו שאמרת לגבי ההנחיה, נכון, התקנה בוטלה, אבל עדיין זה לא שמעכשיו לא יהיה יותר תלונות שווא. לצערנו, הפרקליטות, התביעה המשטרתית, עדיין יש לה שיקול דעת אם להעמיד לדין את אותו מתלונן שווא או מתלוננת שווא. כמו שאמרת, יש את זה בשני המילים, זה לא עניין פה של מלחמת גברים נגד נשים או הפוך. ויש שיקול דעת רחב, ולא תמיד ההחלטות אנחנו מסכימים איתם, אבל צריך גם לשים לב ולזכור שכשיש ספק, כן, לפעמים איש או אישה מגישה תלונה ויש ספק אם זה תלונת שווא או לא, אז צריך לדעת גם לתת ליהנות מהספק. אבל במקרים הברורים שבהם ידוע שזה תלונת שווא, האישה חזרה בה ולא תרצה מלחץ, בית המשפט קבע וזיקה את הנילון. באותם מקרים כאלה, אני חושב שאותה אישה שהגישה תלונת שווא צריכה לעמוד לדין וצריכה לקבל עונש כבד. כנ"ל שוב, אם מדובר על מתלונן שווא לגבי גבר, וכמו שאמרתי, זה
חשוב גם לאותם נילוני שווא, וגם לאותם נשים שנמצאות במצוקה אמיתית, ובגלל תלונות השווא, כבר המשטרה לא יודעת אם להאמין להם. דוקטור עודד סושרד מהבית היהודי, אנחנו מאוד מודים לך שבאת לתמוך בנו. אנחנו מחוזקים ויודעים שהדרך שלנו תמשיך בזכות אנשים כמוך, ותודה רבה לך. תודה רבה. אם אפשר עוד הערה אחת לסיום. מה זה חשוב? הפגנות זה חשוב, אבל יש דרך אחת שאם רוצים באמת להשפיע בפוליטיקה, זה הדרך שהכי משפיעה, וזה ההתפקדות. אז יש היום בישראל 3 מפלגות שמקיימות פריימריז, זה הליכוד, העבודה והבית היהודי, מפלגה שלי. אצלנו אמור להיפתח מפקד עוד מעט, וזה מאוד חשוב. שוב, אני לא אומר, אם מישהו איש שמאל לצורך הדוגמה, שיתפקד לעבודה. לא אומר, תתפקדו למפלגה שאתם לא מסכימים, אבל אם מישהו, כן, הדעות של הבית היהודי מתאימים לו, מי שמתפקד לליכוד, אנחנו אומרים כל הכבוד, יישר כוח. מי שנגד מדינה פלסטינית למשל, נגד חלוקת הארץ, ורוצה לקדם את הנושא הזה, הדרך הטובה לעשות זאת זה על ידי התפקדות למפלגה. יש לנו בין 70 ל-80 אלף מתפקדים, זה לא הרבה. זה אומר שקבוצה של 300, 400, 500 אנשים יכולה להזיז הרבה דברים. זה לא סוד שאצלנו לא כל חברי הכנסת תומכים ברעיון הזה, אבל אתם תראו שאם יהיה פה קבוצה רצינית של מתפקדים, ככה זה פוליטיקה. אנשים יישרו קו, ונכון שאנחנו היום רק 8, ו8 זה חשוב, ויכולים להשפיע, ובעזרת השם אחרי הבחירות הבאות נהיה עוד יותר. ומפלגה חשובה, אבל שוב, מי שליכודניק, מי שכבר התפקד לליכוד, כל הכבוד, מי שמתפקד למפלגת העבודה, כי זה הדעות שלו, על הכיפק. העיקר להיות פעילים, לא רק לשבת בבית מאחורי מקלדת, שזה גם חשוב, אני לא מזלזל, אלא להתפקד לאחת מאותן 3 מפלגות, כל אחת לפי דעתו, שמקיימות פריימריז, ודרכם אפשר להשפיע על הנושאים שחשובים לכולנו. זה בהחלט חשוב מאוד, ומי שרוצה באמת להשפיע, להתפקד זה נכון. תודה רבה דוקטור סושרד. תודה רבה.